מה שקורה למשטרה בשנה האחרונה זה פשוט השתלטות עוינת על ידי שר שהוא עבריין פלילי מורשע. מטיל אימה על כל צמרת הפיקוד. זאת אומרת, יש פה מישהו שמנסה להפוך את המשטרה למשטרה פרטית משלו. אני רוצה שכל המפגינים ירגישו אותו דבר. אם המדיניות היא שמי שחוסם כביש נעצר ואני בעד זה, צריך לעצור את מי שחוסם כביש. היום אתה נמדד במשטרה על כמה אתה מלקק לבן גביר, וכמה אתה עושה דברו. הדבר הזה באמת עמוק, שאנחנו קוראים לזה בתקווה, שאנחנו באמצע ריאליטי שואו, שקוראים לה מפכ"ל נולד. זה נכון. כל אירוע גדול הוא בעצם אודישן למי יחליף את קובי שבתאי, ומי שבסוף במשטרה חותם על המינוי ומאשר כל מינוי של קצינים בכירים מדרגת סנ"צ ומעלה, זה מטורף אגב. תחשבו שכל רפ"ק אמור לקוות שבן גביר יחתום לו על המינוי, על הקידום, זאת אומרת, זה שליטה אבסולוטית. כמה כוח יש לו בידיים, וואו. והוא מעורב. הוא מעורב, כי הוא הבין שהיכולת היחידה שלו לשלוט במשטרה זה דרך המינויים. וזה השוט שלו. וזה הדבר הכי חשוב לקציני משטרה היום. להתמנות, להתקדם. בוא נניח שלאיש יש שליטה וכולם מבינים את רוח המפקד. מהי רוח המפקד? אין לו חזון. אין לו חזון. ברגע שמרביצים מסמולנים, אז זה בסדר מבחינת. זהו, בזה זה נגמר אבל? כן. כן, אמר לי קצין בכיר, מה אתה חושב שבן גביר התקשר אלינו? שהפעלנו את המכת"זית? אמרתי לו, הוא כבר לא צריך להתקשר. אתם מבינים את הרוח שלו. כן, רוח המפקד.